דבר אחד שאתה לא יכול לשקר על בורא עולם. יש דבר אחד שאתה לא יכול לשקר על בורא עולם. זה אם אתה שמח בנשמה. אם אתה מסופק עם מה שקורה לך בחיים. אנשים לא יכולים להיכנע. לא יכולים להיכנע מול השם יתברך. כמה אנשים, גם בעבודת השם שלהם, הוא רצה שילדים שלו היו תלמידי חכמים, ויצאו לו ילדים לא תלמידי חכמים. אבל ישים אל השמיים. כל הזמן הולך עם תשעה באב. זה כופר. זה כופר. אתם יודעים למה? בורא עולם החליט שתקבל נשמות של ילדים שלא תלמידי חכמים. ככה הוא החליט. תלמיד חכם בשביל מי? את מי אנחנו עובדים, אחים יקרים? לא את בורא עולם. אז מה אתה רוצה שיהיה לך בנים תלמידי חכמים? בורא עולם החליט אחרת. אז על מי אתה עושה כאילו דאווינים שאתה רוצה בנים תלמידי חכמים בשביל בורא עולם? לא, אתה לא רוצה את זה בשביל בורא עולם. כי ברגע שהוא החליט אחרת ממה שאתה רצית, אתה לא מקבל את הגזרה. אתה יודע מתי תקבל גזרה של השם יתברך? תוריד את הראש ותהיה מאושר על מה שקיבלת.